כמו כל ארגון, גם יישוב צריך מנהל. מנהל שידע לזהות את הבעיות החשובות ביותר, להחליט על סדרי עדיפויות, להוביל תהליכי חשיבה לקבלת החלטות, ומעל הכל, לוודא שהן קורות בשטח. האזור כולו וקדימה צורן עברו בשנים האחרונות תהפוכות דרמטיות. המצב החדש מחייב פתרונות חדשים ואחרים. אני הוא האדם המתאים להוביל את היישוב בנקודת מפנה היסטורית זו ולספק את הפתרונות המתאימים. בואו ונזכור, חינוך הוא קודם כל רעיון גדול שמובילים אותו אנשים מצוינים ופועלים בתשתיות משוכללות. החזון שלי ברור לי כשמש. אני אוביל את קדימה צורן להיות בירת החינוך של ישראל. יחד עם צוותים מקצועיים מצוינים מהארץ ומהעולם, אנו נשקוד להכין תוכנית אשר תביא אליה את הטובים ביותר. אין שום סיבה נראית לעין שנחיה כמו שאנחנו חיים כיום ברמת תחזוקה וניקיון כזו. תחזוקה וניקיון הם דברים שתלויים אך ורק בהחלטה נחושה, הקצאת משאבים ובקרה על הביצוע. כישורי המנהיגות והניהול שלי הביאו אותי למכון מנדל למנהיגות חינוכית בירושלים ולנהל את אחד מבתי הספר התיכוניים המורכבים ביותר בישראל. אני יודע לנהל ויודע לדרוש מאנשים איכות ומצוינות בביצוע. את אותם כישורים ואת הניסיון שצברתי אני מביא עמי אל רשות המועצה המקומית. אני פונה אלייך ואליך להצטרף אליי ולהוביל יחד את קדימה צורן לדרך החדשה.